חבל מודיעין היא מועצה מובילה, יוזמת וחדשנית, מועצה בולטת מאוד בשלטון המקומי, ואחת הסיבות העיקריות לכך שחבל מודיעין היא מועצה כל כך בולטת ומובילה, היא האנשים שנמצאים כאן הערב. בראש השנה כל העולם מתחדש. לכל אחד יש אפשרות להתחיל מההתחלה. כל אחד צריך לחשוב מה השנה הוא יכול להועיל לעולם, איך לעשות טוב ולהתקדם, וזה בכל נושא, בכל סיטואציה. זה עם הילדים, ובזוגיות, ובעבודה, ובעם שלנו. להתחדש צריך בכל מקום ובכל מצב. התחדשות זו בחירה בחיים וזו עיקר העבודה. שתהיה לכם ולכל משפחותיכם שנה טובה, שנת בריאות ושמחה, שנה של שלום ואהבה, שנה שנזכה לאהוב ולכבד את החבר, אבל בעיקר את האחר, שנה טובה. שנה טובה ומתוקה לכם, לבני משפחותיכם ולכל תושבי חבל מודיעין ולעם ישראל. שנה טובה, לחיים.